תכירו את עיפרון הליירה, עיפרון מעובה, משולש ובעל שקעים. הילדים באופן אוטומטי מבינים שהשקעים נועדו כדי להניח עליהם את האצבעות. וקבלו טיפ זהב שיעזור לילדים שלכם ליהנות אפילו יותר מהעיפרון הזה. כדי שהילד יוכל לשלוט היטב בכלי הכתיבה, אנחנו נעודד אותו לאחוז את העיפרון בחלק התחתון שלו. אבל לא תחתון מדי כדי שלא יסתיר לעצמו את מה שהוא כותב או מצייר. אז מה שאני מאוד אוהבת לעשות עם הילדים זה לשאול את הילד איזה צבע אתה הכי אוהב. למשל, ילד שאוהב ירוק. אנחנו מחפשים את השקע הנמוך, אבל לא נמוך מדי, כי נכון אמרנו שאנחנו לא רוצים שהילד יסתיר לעצמו את מה שהוא כותב, וצובעים מבין הנמוכים, אתם רואים את היותר גבוה. אני צובעת את זה, ואז אני מאוד אוהבת לעשות עם הילדים כיף אצבעות. אנחנו לוקחים את האצבע שאיתה עשינו כיף, מניחים אותה על הנקודה, וזה פשוט עובד נפלא. את העיפרון הזה ניתן למצוא גם בוורוד וגם בכחול, ויש אותו במספר רובעים. יש בעובי עבה משמעותי וקצר יותר. את העיפרון הזה אני אתן לילדים צעירים יותר, לסביב גילאי 3, 4, משהו כזה. בגן חובה אני מאוד אוהבת לעבוד עם העיפרון הזה, ולקראת כיתה א' אני עוברת עם הילדים לעיפרון הדק. ולמה הדק? בגלל שהחוד שלו חד יותר, ואז לילד יותר פשוט לדייק בתוך שורה. החוד לא עבה מדי. תנסו.